קשה שכל פעם כאילו אני בא להתחיל עם מישהי, ואז יש לך חברה שאומרת לי, חמוד, אותה לבד אני לא עוזר. מכירים את הדברים האלה? אז בואו נשמע אתכם חזק, תעשו איתי את הדואט, אתם תהיו הבחורה, אוקיי? שימו לב. כולם חזק! היי, אפשר להסביר את החישוליות? תגידי לי מה השם, אני אשלח לך הודעה? אני מדבר איתה, אתה עזוב, מתערב! תגידי לי מה, אתה תגיד לך,